היי לכולם, מה שלומכם? ברוכים הבאים, כיף שאתם פה. אם ביקשתם את ההדרכה הזאת, אז כנראה שבא לכם להתחיל לעשות את עבודה כבר בבית, מה שנקרא עבודת אמונות. ככה לקחת כמה אמונות שלכם ולהתחיל לייצר איזשהם סדקים, אמונות שאולי כבר לא משמשות אתכם, אמונות שמגבילות אתכם. תכף אנחנו נבין ביחד איך למצוא, אבל אני שמח שאתם פה ואנחנו תכף נתחיל לעבוד. אני רוצה להגיד שאת העבודה על אמונות הבאתי מעולם של פסיכותרפיה, וגם מישהי מאוד ככה חשובה ומרכזית שפיתחה שיטה מהדבר הזה, זו ביירון קייטי. מוזמנים לקרוא את הספרים שלה, אני מאוד ממליץ. שם תוכלו ממש ככה להעמיק לתוך השיטה ולהבין וככה לעבוד עם הדבר הזה בצורה מסודרת. אבל גם כאן אני אתן לכם ככה כמה טיפים להתחלה. אז קחו דף ועט, אנחנו נעשה איזושהי עבודה משותפת עכשיו. אז זה הזמן להביא אם עוד לא הבאתם. ותתחילו רגע בלנסות לזהות, בואו נתחיל רגע באיזשהו נושא. קחו איזשהו נושא שככה קצת מציק לכם לאחרונה בחיים. זה יכול להיות נושא, זה יכול להיות גם בן אדם שמולו יש לכם כל מיני קשיים. יכול להיות שזה זוגיות, יכול להיות שזה עבודה. משהו שככה אתם מרגישים תקועים בו, או מישהו שאתם מרגישים שאתם תקועים מולו. ותרשמו לכם את הנושא או את השם על הדף, ותתחילו רגע בלזהות אמונות שלכם לגבי הדבר הזה. אז מה זה בעצם אמונות מגבילות? זה כל מיני תפיסות או אמונות שיש לכם לגבי אותו אדם או לגבי אותו נושא, שאתם מרגישים שאתם כמו צריכים שמשהו יקרה. אתם ממש כמו מצפים שמשהו יקרה, אבל הוא לא קורה. למשל, אמונה מקבילה מתחילה אני צריך שא', ב' וג' יקרו כדי שאני אכנס לזוגיות. או למשל, אני צריך להשתנות בצורה כזאת או כזאת כדי שאני אוכל לעבוד בעבודה מסוימת. או למשל, אם אנחנו מדברים על אדם שקשה לנו מולו, אז למשל, הוא צריך לראות אותי, למשל, כדי שאני ארגיש טוב. או היא צריכה לנקות את הבית, או היא צריכה ללכת לעבוד, או היא צריכה לעשות כלים, או הוא צריך לעשות כלים, או לנקות את הבית. כדי שאני ארגיש טוב, או כדי שאני ארגיש שלב או נעים. זאת אומרת, אנחנו מניחים כל מיני הנחות ויש לנו כל מיני אמונות לגבי מה שאנשים אחרים צריכים לעשות כדי שאנחנו נרגיש טוב. או למשל, גם לגבי נושאים, כל מיני נושאים שיש לנו בחיים. אז בין אם זה עבודה ובין אם זה הצלחה במשהו, או אני הייתי צריך להיות במקום אחר בחיים היום. או אני צריך להרגיש אחרת היום. זה לא בסדר איך שאני מרגיש היום. אז קחו לעצמכם רגע ותחשבו עם עצמכם. קחו רגע אפילו איזושהי דוגמה. תעשו איזושהי דוגמה לגבי משהו שאתם ממש מרגישים שככה לא פתור אצלכם ושהוא ממש תקוע. ותתחילו רגע לשאול את עצמכם, קודם כל, כמה זמן אתם כבר מחזיקים באמונה הזאת? כמה זמן היא כבר אצלכם? יכול להיות שהיא כבר הרבה שנים, יכול להיות שהיא מילדות, ויכול להיות שגם לא, יכול להיות שרק מהשנים האחרונות. ממתי אתם מחזיקים באמונה הזאת? ותראו גם אם אולי שמעתם אותה איפשהו, יכול להיות שלמדתם אותה מאיפשהו. יכול להיות שספגתם אותה מהבית, מההורים, מקרובים, ממשפחה. יכול להיות שלא, יכול להיות שאתם המצאתם אותה בעצמכם והיא שלכם לגמרי. ואז תראו מה קורה בואו תדמיינו רגע ביחד איתי, מה קורה כשאתם מדמיינים, כשאתם מחזיקים בעצם באמונה הזאת, אז איך אתם מתנהגים לסביבה שלכם? איך אתם מתנהגים לאחרים כשאתם מחזיקים באמונה שזה מה שצריך היה לקרות, או שהם צריכים להתנהג בצורה מסוימת?
איך אתם מתנהגים לעצמכם? ובכלל, איך אתם פועלים ביום יום שלכם כשאתם מחזיקים באמונה הזאת? האם זה משהו שגורם לכם סבל? משהו שגורם לכם אושר? לפעמים יש אמונות שבמידה מסוימת הן קצת דוחפות אותנו, אבל הן גם מייצרות לנו הרבה מתח ולחץ. אז מי אתם בעצם? מי אתם כשאתם מאמינים במסקנה הזאת, באמונה הזאת? מי אתם? איך אתם מתנהגים? אז קחו לעצמכם רגע וגם תרשמו לעצמכם את השאלות האלה ותענו על השאלות האלה, וממש תנסו ככה לפרט כמה שיותר. ותראו מה עולה מתוך הדבר הזה. וכשאתם מסיימים, אז הייתי רוצה שתשאלו את עצמכם, איך אתם תהיו בלי האמונה הזאת? איך אתם תהיו אם תחליטו לשחרר ממנה? אם פתאום כזה תגידו, אוקיי, אני כבר לא מאמין לה. איך אז תהיו? איך תרגישו בגוף? איזה תחושות עולות? אם נעים לכם פתאום יותר, ממש תדמיינו את עצמכם בלי האמונה הזאת. והשלב הבא יהיה לאתגר אתכם קצת, זה שלב שהוא מאוד מאוד מעניין בעבודה הזאת, וזה השלב שבו אנחנו בעצם לוקחים את האמונה והופכים אותה. אז יש כל מיני סוגי היפוכים, בספר של ביירון קייטי מדברת על זה ממש לפרטים, אני אתן לכם כל מיני דוגמאות ואתם תשחקו עם זה. אז הדרך הראשונה היא לקחת את האמונה ובעצם להפוך אותה לשלילי. זאת אומרת, במקום אני צריך, אני לא צריך. או במקום הוא או היא צריכים לעשות משהו, אז הם לא צריכים לעשות משהו. אתם ממש לוקחים את האמונה והופכים אותה לשלילי. ואז אתם רואים רגע איך זה מרגיש בגוף. איך זה מרגיש שאני עכשיו מאמין מחדש, שנגיד, היא לא צריכה לראות אותי כדי שאני ארגיש אהוב. ואז איך אני מרגיש בגוף שאני כבר לא מצפה ממישהו אחר לעשות את הדבר הזה עבורי כדי שאני ארגיש משהו. ותנסו אפילו לשכנע את עצמכם באמונה הזאת. למה האמונה הזאת היא נכונה? למה אני באמת לא צריך לצפות ממישהו אחר לעשות את זה עבורי? למה? אז דרך נוספת להפוך היא גם לקחת את האחריות על עצמי. למשל, אני צריך לראות את עצמי כדי להרגיש אהוב. או אני צריך לעשות כלים כדי שהבית יהיה נקי. אז אתם הופכים את האמונה הזאת לעצמכם. בעצם כמו לוקחים אחריות בחזרה על מה שאתם מרגישים. ואז תראו גם איך זה מרגיש בגוף. קחו נשימה, תעמדו מול האמונה הזאת ותגידו, אוקיי, בוא נראה איך אני מרגיש עכשיו כשאני לוקח את האחריות עליי. עכשיו איך זה מרגיש? איזה תחושה עולה בכם בגוף? וגם פה תנסו לשכנע את עצמכם למה דווקא האמונה הזאת היא נכונה. ואני לא מבקש שתשנו את האמונות האלה אצלכם עכשיו, רק תעשו את העבודה. רק תעשו את העבודה על הדף. ותבדקו עם עצמכם איך זה מרגיש. איך זה יהיה להתחיל להתנהל עם אמונה חדשה. ממש תדמיינו את עצמכם פתאום. מי אתם היום כשאתם מחליטים פתאום רגע להשתחרר מהאמונה הזאת ולהתנהל פתאום עם אמונה חדשה? שאולי בעצם האחריות היא עליכם. ואולי בעצם אם האמונה שלכם הייתה על נושא מסוים, אז אולי בעצם אתם לא הייתם צריכים להיות במקום אחר היום. ואיך אתם פועלים כשאתם מאמינים שלא הייתם צריכים להיות בשום מקום אחר היום. או אולי שאתם לא צריכים להיות משהו כדי שמשהו אחר יקרה. איך זה מרגיש לכם פתאום בגוף? מה אתם יכולים לעשות
מכאן והלאה, כשאתם מאמינים באמונה שוואלה, אתם לא צריכים להיות בשום מקום אחר, אתם בדיוק במקום שבו אתם נמצאים. או יש לכם עכשיו את כל הכלים שאתם צריכים בשביל כן לעשות משהו. בשביל כן להתקדם. מה אתם עושים מתוך המקום הזה? והשינוי אמונות הקטן הזה הרבה פעמים פותח לנו צוהר גדול של אפשרויות חדשות. מאפשר לנו פתאום להיפתח למלא אפשרויות חדשות שנפתחות. מאפשר לנו פתאום להבין שהאחריות היא עלינו ולא על אחרים. אז יש כל מיני אפשרויות של משחק עם האמונות האלה. אתם מוזמנים לשחק עם זה. אפשר גם לעשות אמונה שהיא גם שלילית וגם על עצמי. למשל, אני לא צריך לשטוף כלים. או אני לא צריך לנקות. או אני לא צריך להיות במקום אחר עכשיו. ואז אני גם לוקח את זה ממישהו אחר, ואני גם לוקח את זה אליי, ואני גם שולל את זה. וגם זה רגע, וואלה, נותן איזושהי הרגשה אחרת. פתאום אני מבין שאוקיי, אולי אני לא צריך לרוץ לשום מקום, אולי אני מכריח את עצמי גם הרבה פעמים לעשות דברים שאני לא חייב לעשות אותם כרגע, אם אני לא מרגיש שזה נכון לי. אם זה מייצר אצלי הרבה לחץ בגוף, אם זה מייצר אצלי חרדה. אולי רק עכשיו, רק היום אני יכול לבחור שאני לא עושה את זה. שאני פה עבור עצמי. שאני אוהב את עצמי כפי שאני. שאני לא במלחמה או בוויכוחים או מייצר כל מיני מלחמות פנימיות עם עצמי, אלא רק שוהה ואומר אוקיי. אז אני מאמין כרגע שזה מה שנכון לי. זהו, זאת ההדרכה, אני מקווה שזה לא ארוך מדי. אתם מוזמנים להעמיק בזה עוד, גם בשיטת העבודה של ברון קייטי, לקרוא את הספרים, בכלל לקרוא על אמונות מקבילות ולהעמיק עוד שם. אם בא לכם לעשות את העבודה הזאת ביחד, אז אני מזמין אתכם ליצור קשר. זה חלק ממה שאני עושה היום בקליניקה. אני גם עובד הרבה עם מחשבות, עם רגשות, עם חוויות שחווינו לאורך החיים, וגם עם קשר לאמונות שמגבילות אותנו, ובעצם לעזור לאנשים לצמוח בחזרה, לעשות איזשהו תהליך עמוק של התפתחות וצמיחה, לראות מה מגביל ומה ככה קושר אותנו, ולעזור לאנשים לעשות את הדרך הזאת. אז היום גם בקליניקה שלי מוזמנים ליצור קשר. אני עובד גם בזום, גם בתל אביב וגם באזור פרדס חנה, איפה שאני גר. אז מוזמנים ליצור קשר. מקווה שעזרתי לכם. מוזמנים לעשות את העבודה הזאת גם בבית. נתראה בהדרכה הבאה. ביי ביי.